שלום לכם צופים יקרים, במסגרת עם סגולה אגיש לפניכם היום סגולה נפלאה ללידה קלה לאישה. אומרים חז"ל מסכת תענית, ג' מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא, ואחד מהמפתחות, מפתח חיה, זו יולדת, זה בידו של הקדוש ברוך הוא. הלידה של האישה זה זמן שהיא צריכה רחמים. רבי אלימלך מליז'נסק, ממשיכי דרכו של הבעל שם טוב, בעל רוח הקודש, כתב מפורש, שאישה שתקיים סעודה רביעית, הדבר הזה נמצא בספר כף החיים בסימן שין, על הסעודה עצמה, אישה שתקיים סעודה רביעית במוצאי שבת, כוונה ממש, תעשה נטילת ידיים, תפצע על הפת, תכין איזה צלחת נאה, תגיד בתוך הסעודה אחר שתשתה או תאכל דבר חם, את המילים, חמין במוצאי שבת מלוגמה, מלוגמה בארמית זו רפואה, תגיד את המילים הללו במוצאי השבת, בתוך הסעודה, ותגיד, אני מקיימת את הסעודה הזאת לכבוד מלווה מלכה. אומר רבי אלימלך מליז'נסק, סגולה לידה קלה. הייתי פעם בשידור רדיו, סיפרתי על הדבר הזה, עלתה מאזינה לשידור, אני רוצה לספר משהו. כל הלידות שלה לידות קשות מאוד, גם כסרי, למדה את העניין הזה של סעודה רביעית, התחילה לקיים, לאחר מכן זכתה ללידה קלה, אמרה, לא יאומן כי היא סופר, ממש ראתה את הדבר הזה בחוש. שאישה שרוצה לידה קלה, תהדר בסעודה רביעית, תגיד את המילים, חמין במוצאי שבת מלוגמה, תאמר, אני מקיימת את הסעודה לכבוד מלווה מלכה, ותזכה ללידה קלה ובשורות טובות.